שלום וברוכות הבאות לסדנה לנפגעות הזום. בסדנה אנחנו נעלה את הקשיים והמצוקות העולים מהמפגש עם הכלי הלא פשוט הזה. אנחנו נפתח את האוזן ואת הלב ונהיה מייחל לכל אחת בלי ביקורת ובלי שיפוטיות. נפתח בסיפורה של ג'וליה, מורה לפסנתר. ג'וליה, שתפי אותנו בסיפורך ובקושי. שלום, אני ג'וליה, מורה מספר 1 לפסנתר בקונסרבטוריון בגבעתיים. יש לי 35 תלמידים, אני עובדת בוקר וערב, עד שבא קורונה. פתאום התחילו שיעורים בזום. מה זה זום? אפשר ללמד פסנתר בזום? מה זה זום? זה זום אין, זום אאוט, זום אין, זום אאוט, זום אין, זום אאוט! חיים האלה לא חיים. אי אפשר לנגן סי במול ולשמוע לה דיאז. זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר בזום. ואז, יום אחד, בא תלמיד מתאילנד, והוא אמר שאני דומה לג'וליה רוברטס. מי זאת הג'וליה הזאת שמעיזה להיות דומה לי? אני ג'וליה רבוטה, לא ג'וליה רוברטס. אבל מאז זום שלי כל הזמן בזום, אי אפשר לצאת משם. יש לי טלפונים מכל העולם, מסטיבן שפלברג, ממאט דיימון, מברד פאטה. אני לא מכירה אנשים כאלה. החיים שלי נהרסו. לא יכולה לישון, אני לא יכולה לצאת לרחוב, אין לי חיים. אני פשוט לא רוצה שיזהו אותי. תודה ג'וליה. אכן לא פשוט. אני רוצה שאנו כולנו עכשיו נשלח לג'וליה רוגע. קיבלת? סיפור שלי, סיפור שלך, עוד מעט יוצא לעולם. סיפור שלי, סיפור שלך, כל סיפור הוא קצת של כולן.